בצורה מרשימה מאוד. מה הולך פה? כל הכבוד. באמת חשוב להגיד, רבותיי, שהספורט שלנו, באמת כל אחד יכול, ומי שלא רוכב היום יכול להיות אלוף שנה הבאה, זה יופי את הספורט שלנו. אז גם האחריות שלכם, מסס, וגם האחריות של כולנו, להביא את החברים לענף שלנו. מה? לא. אנחנו עוד לא נתן. זה יפה מאוד לראות שיש לנו שני עובדים חדשים בענף ושני מלכודים לשנה. כל הכבוד וכן נמוך. מאסטר 30 פלוס, במקום השלישי, מועדון בשביל אופניים בגליל, אמיר לזרוס.